אין לי מושג. למה קניתי אבטיח? תופס לתפוס. Занять, поймать, схватить. נאנח. להאנח. Вздыхать. חטיפים. Легкая закуска. צורה. Вид, форма. רועש. Шумный. משתדל. להשתדל. Стараться. מתעלם. להתעלם. Игнорировать, не обращать внимания. מדמיין. לדמיין. Воображать, фантазировать. מחזיק. להחזיק. Держать, содержать, вмещать. נזהר. להיזהר. Остерегаться. הלם. Шок. מצפה. לצפות. Ожидать, надеяться, чаять. מגמגם. לגמגם. Заикаться, запинаться. רוגע. Спокойствие. להחליף מבטים. Переглянуться, обменяться взглядами. מושג. Понятие, представление. מרוכז. Сосредоточенный. מתכתב. להתכתב. Переписываться. סוחב. לסחוב. Тащить, нести. מספיק. להספיק. Успевать. אבטיח. עליתי לאוטובוס עייפה. תפסתי את המקום הפנוי האחרון ליד החלון, ונאנחתי. איזה יום ארוך. כל מה שרציתי, זה לנסוע בשקט, לבדוק הודעות בטלפון, ולקרוא בפוסטים חדשים בפייסבוק. האוטובוס היה מלא. אנשים עמדו, דיברו בקול רם, מישהו ניסה לפתוח שקית חטיפים, בצורה הכי רועשת שיש. השתדלתי להתעלם מדברים כאלה, והתחלתי לדמיין שאני כבר בבית. פתאום האישה שישבה לידי, פתחה את התיק שלה, הסתכלה עליי ואמרה, תחזיקי רגע בבקשה. לפני שהבנתי מה קורה, היא הניחה בידיים שלי אבטיח קטן. נכון, אבטיח. תיזהרי שלא ייפול.
היא הוסיפה. הייתי בהלם. הסתכלתי עליה, ואז על האבטיח. הוא היה עגול, חלק, ממש לא פריט, שמישהו מצפה לקבל באוטובוס. למה? גמגמתי. הוא כבד, ואני צריכה לשלוח הודעה. היא אמרה ברוגע, כאילו זה היה הדבר הכי נורמלי בעולם. ישבתי שם, כשמחזיקה את האבטיח, בזמן שהיא כתבה הודעה בטלפון. אנשים סביבי החליפו מבטים, מישהו אפילו חייך. אחרי 5 דקות היא סיימה, חייכה אליי, ואמרה, אין לי מושג, למה קניתי אותו? פשוט לא הייתי מרוכזת, כשנכנסתי לחנות ירקות. התכתבתי עם הבת. וכשיצאתי מהחנות, התברר שקניתי אבטיח. ממש קשה לי לסחוב אותו הביתה. לא הספקתי לענות, כשהיא רצה לדלת הפתוחה, וירדה במהירות מהאוטובוס. אבטיח. עליתי לאוטובוס עייפה. תפסתי את המקום הפנוי האחרון ליד החלון, ונאנחתי. איזה יום ארוך. כל מה שרציתי, זה לנסוע בשקט, לבדוק הודעות בטלפון, ולקרוא בפוסטים חדשים בפייסבוק. האוטובוס היה מלא. אנשים עמדו, דיברו בקול רם, מישהו ניסה לפתוח שקית חטיפים, בצורה הכי רועשת שיש. השתדלתי להתעלם מדברים כאלה, והתחלתי לדמיין שאני כבר בבית. פתאום האישה שישבה לידי, פתחה את התיק שלה, הסתכלה עליי ואמרה, תחזיקי רגע בבקשה. לפני שהבנתי מה קורה, היא הניחה בידיים שלי אבטיח קטן. נכון, אבטיח. תיזהרי שלא ייפול. היא הוסיפה. הייתי בהלם. הסתכלתי עליה, ואז על האבטיח. הוא היה עגול, חלק, ממש לא פריט, שמישהו מצפה לקבל באוטובוס. למה? גמגמתי. הוא כבד, ואני צריכה לשלוח הודעה. היא אמרה ברוגע, כאילו זה היה הדבר הכי נורמלי בעולם. ישבתי שם, כשמחזיקה את האבטיח, בזמן שהיא כתבה הודעה בטלפון. אנשים סביבי החליפו מבטים, מישהו אפילו חייך. אחרי 5 דקות היא סיימה, חייכה אליי, ואמרה, אין לי מושג, למה קניתי אותו? פשוט לא הייתי מרוכזת, כשנכנסתי לחנות ירקות. התכתבתי עם הבת. וכשיצאתי מהחנות, התברר שקניתי אבטיח. ממש קשה לי לסחוב אותו הביתה. לא הספקתי לענות,
כשהיא רצה לדלת הפתוחה, וירדה במהירות מהאוטובוס.